יהודי בברוקלין, הגיע לברוקלין, הוא ואשתו, רב, הביאו אותו לאיזה בית כנסת, להפיח רוח חיים, לתת, להדליק את הלבבות, להביא צעירים, צעירות, לעשות שם מהלך, כל יום תורה, להגביר, להפיץ שם שמיים. הגיע לשם בית כנסת, נידחת, חייבת שיפוץ, התחיל להטרים אנשים, לשפץ את הבית כנסת. עשה שם פאר של בית כנסת, את חנוכת בית הכנסת הם קבעו לליל פורים. יומיים לפני חג הפורים, שעושים את חנוכת בית הכנסת וכל המודעות כבר מפוזרות ברחובות, הוא מגיע לבית הכנסת לראות שהכל תקין. הוא רואה אחים יקרים בצד של המזרח, איפה שמתפללים כולם, למזרח, הוא רואה את כל הקיר מקולף. הוא אומר לעצמו, בוא נה, להכניס לפה עכשיו שיפוצניקים, לך תביא, יעשו לך בלגן, צבע, איפה אני אביא אותם? אני חייב לאלתר איזה משהו, משהו זמני. הוא חשב מה לעשות, אמר, טוב, ליד בית כנסת ממול יש חנות יודאיקה. נכנס לחנות יודאיקה, חשב מה לעשות, והוא ראה שמה כמו וילון, כמו פרוכת כזאת. שרקמו עליה מגן דוד גדול, בצבע כחול. אמר, בוא נזה, נראה בדיוק בגודל של הרטיבות שם, פלא. קנה, הלך, ביקש מיד כמה אנשים לבוא לעזור, תלו את זה. הוא מסתכל מרחוק, בוא נה, מתאים חבל על הזמן, יש מצב נשאיר את זה שם בכלל. טוב, יום למחרת, שזה כבר יום לפני פורים, הוא מגיע שוב פעם לראות שהכל בסדר, הוא רואה בחורה, קור אימים בחוץ, קור עצמות. הוא רואה בחורה מבוגרת, ממתינה בחוץ כי קר לה, ממש ליד הבית כנסת. הוא אומר לה, גברת, מה, קר לך? היא אומרת לו, אני קופט. אז הוא אומר לה, תקשיבי, תיכנסי פנימה, אסור להיכנס לבית כנסת בגלל שקר. תקראי איזה מזמור תהילים, תיכנסי בפנים, תקראי מזמור תהילים, תשבי, אני מדליק חימום. היא נכנסת פנימה עם אותו רב, כמובן לדלת פתוחה. איך שהיא נכנסת פנימה? הרי היא נכנסת פנימה, מה היא רואה מולה? את הפרוכת. היא עומדת כולה רועדת. היא אומרת לו, מה זאת הפרוכת הזאת? אומר לה, מה הבעיה עם הפרוכת? אני לא מאמינה. הוא אומר לה, מה? היא אומרת לו, אני יכולה לראות מה יש מאחורי הפרוכת? הוא אומר לה, לא כדאי לך. היא אומרת לו, לא, לא, לא בקיר. אני רוצה לראות מה, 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 מה יש בפרוכת מאחורה. אם כתוב שם השם, בין שלוש אותיות. היא אומרת לו, כי פרוכות כאלה הייתי, אני עושה, כאלה וילונות, אני הייתי עושה, רוקמת כאלה, מגן דוד כזה, לפני שפרצה השואה. והייתי מוכרת אותם בכמויות. והסמל, הסמל כדי לדעת שזה שלי, הייתי שמה את השם שלי מאחורה. הוא מסובב את הוילון, את הפרוכת הזאת, הוא רואה חנה, שלוש אותיות. היא התעלפה. הוא מסכן, הלך הביא לה מים, הרים אותה, קשר לאשתו. אמר לה, תגיעי לפה, יש פה פיקוח נפש, בחורה מבוגרת, נפלה לי פה. בקיצור, אשתו הרבנית הגיעה, סמוך הוא גר. נתנה לה קוסטה, מה קרה? היא אומרת להם, אני ובעלי היינו מוכרים את זה לפני השואה. אני מבקש את מלתך, להקדיש את זה לעילוי נשמת בעלי, ההורים שלי וההורים שלו שנספו בשואה. הוא אמר לה, אני מקדיש את הפרוכת הזאת שיש פה, אני לא יוריד אותה בגללך. לעילוי נשמת בעלך והמשפחה שלך, והמשפחה שלו גם. תודה רבה. ואז, אתה יודע, היא פתחה את ליבה עם הרבנית בשיחת נפש. הם אמרו לה, מה את עושה פה? איפה את גרה? היא אמרה להם, אני גר 40-45 דקות מפה נסיעה. אני לא מפה. הם לקחו אותה ברכב, הסיעו אותה למקום לבית, כל הדרך הרבנית דיברה איתה מאחורה, החזירו אותה, הכל על הכיפק, ברוך השם, ולשלום. למחרת, אחים יקרים, פורים. מגיעים פורים, קריאת המגילה, סעודה ענקית, שירים, פופקורן לילדים, תמדים שערות, עניינים, כל העניינים. תוך כדי, הרב שם לב שיש איזה אדם מבוגר שיושב ובוכה בתוך הבית כנסת. הלך אליו, אמר לו, מה זה? יום כזה שמח, יום פורים, למה כבודו בוכה? אמר לו, כבוד הרב, מה אני אגיד לך? הפרוכת הזאת מזכירה לי את אשתי. לפני 35 שנה, אני ואשתי היינו מוכרים כאלה פרוכות, כאלה וילונות. אשתי הייתה אלופה אומנית. וכשהגענו למחנות ההשמדה, רצחו הנאצים את אשתי ואת המשפחה שלי, את המשפחה שלה. אני לא יכול, אני רואה את זה, אני פשוט נזכר באשתי. הרב שומע את זה, חבר'ה, כל הגוף שלו מתחיל לראות, כל השערות שלו עומדות. הוא אומר לו, תקשיב, אני מבין, הבנתי את הכאב שלך, אני רוצה לקחת אותך איתי טיול באוטו לאיזה מקום. הוא אומר לו, לאן? אני רוצה להחליר בך אמונה. מה אתה אומר? אמר לו, בכבוד. הוא מכניס אותו ואז הוא מקיש בדלת, הוא אומר לו, לאן הולכים? הוא אומר לו, בוא תראה משהו. הוא מקיש בדלת, אישה מבוגרת פותחת את הדלת. אותה בחורה בשם חנה. המבוגר מסתכל עליו, היא מסתכלת עליו, שניהם מתעלפים באותו רגע. בעל ואשתו, אחרי 35 שנה שלא התראו, היא חשבה שהוא מת, והוא חשב שהיא מתה. והקדוש ברוך הוא באותו יום עשה ביניהם שלום והחזיר אותם אחד לשני. אמר אותו רב,
אל תשכחו! מאיפה התחילה הישועה וההשגחה הפרטית הזאת? מקיר מקולף. זה נראה קיר מקולף, זה נראה רע, אתה לא יודע מה, אני הולך להוליד לך מזה. נראה שיש לך איזושהי בעיה בחיים, אני הולך להוליד לך מזה ישועה, פורים אני עושה לך. זה פורים, חבר'ה.